שם הרי גולן, הושט היד, וגבם, בדממה בוטחת, מצווים, עצור. בבדידות קורנת, נם חרמון הסבא, וצינה נושבת מפסגת הצחור. שם, על חוף הים יש דקל, שפל צמרת, סטור שיער הדקל, כתינוק שובב, שגלש למטה, ובמי כינרת משכשך רגליו. מה הרבו פרחים בחורף על הקרח, דם הקלנית וחתם הקרקום. יש ימים, פי שבע אז ירוק הירק, פי שבעים תחולה התחלת במרום. גם כי יברש, ואהלך שכוח, והיה הלב למסועות זרים. האוכל לבגוד בך, האוכל לשכוח חסד נעורים.